שאשתו זהבה תדע שהוא אוהב אותה, אבל בינתיים זהבה לא עונה. אז אנחנו מתקשרים לבעל אחר שנורא רוצה להגיד לאשתו שהוא אוהב אותו. אוהב אותו. הלו, יש לנו... אנה? יש? הלו? הלו, שלום. שלום, עם מי אנחנו מדברים? אני יודעת איך קוראים לך, תגיד לקהל שלנו ולצופים ולמאזינים. לי קוראים יוסי בן חמו, ואני מבאר שבע. אהלן, יוסי בן חמו מבאר שבע, מה קורה בבאר שבע עכשיו? תשמעי, אני נמצא פה בשוק ויש פה קרנבל, יש פה מוזיקה, יש אווירה של יום שישי. לא מאמינה, רגע, אני מורידה את המוזיקה, תן לנו, תגביר לנו קצת את הקרנבל שלו, קדימה, בוא נשמע. רק רגע, אני אתקרב, כי יש פה רעש של אנשים. רגע, יש פה חפלה ומוזיקה והכל. הנה, אני מתקרב, את שומעת? הופה, שומעים, בקטנה. יש פה אנשים, עושים שמחה ועושים צ'ק. רגע, לא הבנתי, מה אתה עושה? אתה עושה שוק עכשיו ביום שישי? יום שישי, זה הקניות האחרונות. ההשלמות, וואי, זה... הקניות, נראה לך, קודם כל... הסיוט של כל גבר, השלמות ביום שישי. אין מה לעשות, אני רוצה לברך את ענת, אם שומעת אותי. אני אוהב אותה. ענת זו אשתך. אשתי, כן, אני מת עליה, אני אוהב אותה, אחרי בדיקה, אחרי טיפול מיוחד שעשה, והיא עברה את זה בשלום, ואני אוהב אותה, והיא רק טוב. איזה אלוף אתה. ואני מאחל לה רק בריאות, ונמשיך לטייל, ונמשיך לעשות חיים, ונמשיך ליהנות. ברור, איפה אתה נמצא? איפה ענת נמצאת עכשיו? אתה בשוק, איפה היא? איפה היא נמצאת עכשיו? אני פה, היא מכינה את הסירים לשבת. ענת, מה את מכינה לשבת? אני אגיד לך מה היא מכינה. מה זה? אבל זאת ענת, אשתך, מכינה לשבת. אחרי, אתה רואה, למרות הכל, היא עושה. כמה עושה, עובדת, כל הכבוד. ענת, מה שלומך? אני מחלימה, עם בעל כזה, אז אפשר להחליט ככה בסדר. וואי, איזה כיף לכם, בן פורת יוזף, חמסה עליכם. הוא עושה לך שלמות. מה שלחת אותו לקנות מהשוק, רק שנדע? חלות, אני לא יכולה לאפות כרגע, אז בעיקר חלות ומשהו קטן. יוסי, לא להתעכב, תרוץ בבקשה, יוסי בן חמון באר שבע, תרוץ בבקשה הביתה בחזרה. ואני רק יודע לתת את החיבור ונשיקה ממנה ולהגיד לה שאני אוהב אותה. תקשיבו, אני הולכת להשמיע לכם עכשיו, את בבקשה תגביר את הרדיו אצלך. עוד משהו קטן. כן. באר שבע אלופה! הלו, איזה מזל. גם שנה הבאה. אמן, מזל שהמפיק שלנו אביעד נמצא בסוריה עכשיו ולא שומע אותך, אחרת היה אני יודע בטח של בית"ר. בית"ר, בוודאי. טוב, השיר הבא, אני אומרת, אני רוצה להגיד לך שאני כל כך נהנית לשמוע אותה. תודה רבה. כל יום שישי, לא מפספסת, לא משנה איפה. אני אוהבת לשמוע ולהקשיב לך. אז ענת בן חמו מבאר שבע, את מוזמנת לבוא אלינו לכאן לאופן. ביחד עם יוסי, תבשלו יום לפני, תעשו את הקניות יום לפני, ואני מזמינה אתכם לכאן לאופן, בסדר? אמן, נרגיש טוב, אנחנו נבוא. יאללה, בעזרת השם. יוסי, השיר הבא, אתה מקדיש אותו לאשתך, זה בר צברי. חירותי, בבקשה, חירותי. רגע, אני עושה לך שירות הרבה יותר טוב, תקשיב לי, אסמע לי, שירות הרבה יותר טוב, בר צברי, ככה באמת, תגבירי את הרדיו שלך ותראי כמה בעלך אוהב אותך, סבבה? איזה אלופים אתם, איזה אלופים. להתראות, תודה רבה, ביי. בבקשה, ביי. שבת שלום. שבת שלום, שיר חדש של בר צברי. וואי, תתקשרו לאישה שלכם, תשלחו לה וואטסאפ, תקדישו לה את זה. אני אוהב את אשתי ככה באמת, בלי מניירות, בלי שקרים, בלי לחרטט. שלחו לה. כמו משוגע שרץ בגשם, בלי ג'קט. אני אוהב את אשתי ככה. תגידו לה שעכשיו אני מקדישה לשיר, לאשתי יש את הלב הכי יפה, וזה רק בשבילה, תכף אני עם אקדיש לה. הילדים בעבודה, עם הקפה. כשהיא בוכה פתאום משיר אז אני מת. אני אוהב את אשתי ככה באמת. אלוהים, שמור לי עליה שמחה, רק שתהיה לי בריאה. אין עוד כזאת נשמה בעיניים שלי, את הכאב שלה אני מוכן
אתם מבינים? זה שיר לאשתך, יוסי בן חמו. זה בשבילך, אנט. תראי כמה הוא אוהב אותך. סידרתי לך. זאת אהבה שלא הצלחתי לדמיין, כשאיתי אני לא מפחד להזדקן, אם לדבר הכי נקי בלי שום אפקט, אני אוהב את אשתי ככה באמת. יו, איזה שיר מרגש חדש, דנדה של בר צברי. והשיר הזה, כמו גם השיר הבא, מוקדש לכל הנשים